שמעתי, יש פה כל מיני אנשים שאומרים גולני שלי, גולני שלי, לוקחים בעלות על גולני, אז באתי לבדוק למי גולני שייכת באמת. כמה שנים אתה אוהד גולני? כמה שנים אני אוהד גולני? כן, לכמה משחקים הלכת? למלא, מלא, לא פספסתי אחד, גם בחול. תמיד חלמת לשרת בגבעתי? גבעתי? גולני. אני איתן, איתן זיו, אני מפקד מחלקה פה בפלוגה בית של בח גולני. ואתה קצין בעצם. נכון מאוד. אז זה אומר שגולני שלך? גימל גימל במטווחים זה גולני גולני? כן, ברור. זה הראשי תיבות. זה הראשי תיבות. גם אבא שלך היה בגבעתי? חס וחלילה. זה העץ המקורי של גולני? לא, פתאום. החייל ברגע הראשון שהוא נוגע בנשק, הוא נוגע בו בעצם בסימולטור. נכון, זה לא נשקים אמיתיים, נשקים סימולטיביים, אבל עדיין התחושה עצמה של הירי עצמו, של הרטע של הנשק, של הכנסת המחסנית, הכל קורה פה. אז יאללה, בוא נרד לסימולטור. היי, יובל, מה קורה? היי, מה קורה? אז את בעצם מדריכת קליעה פה? נכון. וזה אומר בעצם שאת יודעת ללחום יותר טוב מהלוחמים אם את מדריכת קליעה? אני מלמדת אותם, בוא נגיד את זה ככה, ואז אני מקווה שהם יעבירו את הידע שלי הלאה. את יורה על מטרה, השנייה מצד שמאל, מזהה אותה? שים את הנקודה האדומה באמצע, ולאט עם הידק, לאט, קיצה אחת, קטנה. יופי. הצלחתי? ועכשיו יש לי משחק בשבילך, שלם את השיר, סבבה? סבבה. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשנוי לחכי אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. מזל טוב. מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. לא, לא יודע. כמו שאת רואה, זה האמבולנס שלנו של הכוננות. אז עכשיו אנחנו ניכנס? בעצם הוא מצויד במיטת טיפולים שהיא מתקפלת. שיאצו יש פה? עכשיו בקיץ, כמו שאת רואה, חם פיצוצים. האירוע הכי נפוץ זה בעצם מכות חום, שהן הכי קריטיות. טוב, ספרו לי קצת מה בעצם מצפה לטירונים שהם עומדים להגיע לפה. טוב, אז מצפה להם גיבוש, בהתחלה טרום טירונות, עוברים קליטה, אחרי זה יוצאים לגיבוש, כמובן מי שמתאים ומי שרוצה. עושים גיבוש מאתגר מאוד, מגיעים לסיירת ומתחילים טירונות ואימון מתקדם פה בבח. ולמרות עבודה קשה, הם הופכים להיות לוחמים. ולהיות לוחמים בגולני זה לא ברגל ולא לא פשוט, אבל הם כן הולכים להכיר פה משפחה לכל החיים, חברים לכל החיים. תגידו, איזו קומטה הכי חסרה לנו באוסף קומטות שלנו? אני פשוט רוצה לקבוע לנו צילומים לשבוע הבא. יואו, תביא את החומה! כשהם יסיימו לראות, מיד נשוב אליכם אחרי שהם יסיימו לראות, ושזה לא ייכנס לנו בסאונד, אימא, יש פה דבורה. תקשיבו. יש בדמורה! הוא לא נכנס בסוף. הוא לא נכנס בסוף, והדמורה גם רודפת אחריי. It's just to be